הגעתי כבר לחומש, מאחוריי בדרך ראינו באמת המונים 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 באים ברכבים פרטיים, שמעתי פה עכשיו 183 אוטובוסים כבר בדרך לפה, אם אתם עוד יכולים להגיע, תבואו, זה חשוב, אם אתם לא יכולים לבוא להגיע, תצפו בשידור החי מה שיהיה פה מהאירוע, הקריאה צריכה לבוא מכולנו, מאלה שפה ומאלה שלא פה, חומש תחילה, חומש היא המקום בו נתקן את חטא ההתנתקות, היא המקום שבו אנחנו נגיד שלא נותנים פרס לטרור, בואו, תעלו, תדאגו שחומש תישאר יהודית לתמיד.